אני אנסה להעלות סרטון אנטי דמוקרטי כדי להוכיח לכל מי שמאמין שיוטיוב מצנזר סרטים על פי התוכן שיוטיוב לא מצנזר סרטים. דמוקרטיה זה פאקינג בולשיט. דמוקרטיה בנויה על העיקרון הבסיסי שההמון הוא דביל. במדינת ישראל היא ההוכחה לכך. ואני לא מדבר על מצביעי הימין, כי בימין יש את החרדים שהם לא דבילים, כי ההמון לא מצביע, הרבי קובע והוא חושב על האינטרס של הקהילה. הדבילים זה הספרדים והציונות הדתית, שפשוט נוהרים אחרי סיסמאות, וכמובן מצטרפים אליהם החילונים בצד שמאל שגם הם מפגרים, וגם הם רצים אחרי סיסמאות ואין להם מושג על מה הם מפגינים. דמוקרטיה זה פאקינג בולשיט. עכשיו תראו שיהיו